חג גדול ליהודים, סיום ש"ס עולמי, שעשרות אלפים, מאות אלפים, אולי מיליון, לומדים גמרא ומסיימים את הש"ס. כי זה האידיאל של עם ישראל, שכולם יהיו תלמידי חכמים. כל בנייך למודי השם. יש תלמידי חכמים גדולים, יש תלמידי חכמים קטנים, כמו בצבא. יש גנרלים, יש קצינים, יש חייל פשוט, ויש ש"ג. אבל גם החייל הפשוט, עליו בנוי הצבא. אז יש למדן גדול, שיודע כל הש"ס בעיון, יש למדן פשוט, שיודע את כל הש"ס בלי עיון. וזה דבר גדול מאוד, כמו שכתוב בספר אורות התורה, איך לא ירצה אדם מישראל לדעת את כל תורת אומתו. תשוקה פנימית. וכל אחד לפי יכולתו. כמובן, יש מדרגות בלימוד. מה יותר חשוב, לימוד בעיון או לימוד בבקיאות? תשובה, לימוד בעיון. אבל גם הלימוד בבקיאות יש לו ערך. כל לימוד יש לו ערך. גם אם אדם לומד ושוכח, יש לזה ערך. גם אם אדם לומד ולא מבין, יש לזה ערך. ככה כתוב בירושלמי. אף על פי שלומדים ושוכחים, אף על פי שלומדים ולא מבינים מה אומרים. זה נקרא לימוד. אבל הוא לא מבין. הוא לא מבין. הנשמה מבינה. אבל הוא שוכח. הוא שוכח. הנשמה לא שוכחת. על ידי דברים שאדם שכח, אפשר על ידי היפנוזה, לא יודע, לעלות. זה לא נמחק. זה מתחת הסף. סובלימינל. סובלימינל. זה נמצא. ובעולם הבא יש לו כל הגמרות שהוא שכח, וכל הגמרות שהוא לא הבין, כל זה יש לו. זה נקרא לימוד. אבל, כמובן, האידיאל זה ללמוד ולהבין. עדיף להבין מסכת אחת, טוב טוב, מאשר 60 מסכתות, פחות טוב. אומר שולחן ערוך בעל התניא, אבל אם זה ככה, ייתכן אדם שכל חייו הוא ידע רק מסכת אחת. כי עד שהוא גומר, הוא כבר שכח את ההתחלה. אז הוא חוזר להתחלה. וככה כל החיים. אומר בעל התניא, אז מה בכך? הוא מביא ירושלמי שהיו אמוראים שידעו רק מסכת אחת. כנראה לא היה להם זיכרון, אבל מה שידעו, ידעו היטב. לכן הלימוד בעיון הוא עדיף. אבל כלל גדול, אין אדם לומד תורה אלא במקום שליבו חפץ. שאר מצוות זה לא ככה. אדם לא יכול לומר, היום אני לא מניח תפילין כי אני לא מתחבר. אבל אלך עם שתי טליתות. אין דבר כזה. לימוד תורה זה יוצא דופן. מה שליבו חפץ. אז אולי הוא לא ילמד. הוא ילמד.
הקירות מלאות ספרים. לא יכול להיות שהוא לא ימצא דבר שאין לי בו חפץ. מסכת נדרים דף זין. האומר מחר אקום ואלמד פרק זה נדר גדול נדר לשם אלוקי ישראל. מחר אני לומד את זה, זה נדר. אז הר"ן דן בזה. למה זה נדר? שהרי ממילא מצווה ללמוד. מצווה ללמוד יום ולילה. לא, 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 לא. הוא מצווה ללמוד, הוא לא מצווה ללמוד את זה. משל אדם שנדר לתת 100 שקל לצדקה, אחר כך הוא דן, הוא אומר, את המאה שקל לצדקה שנדרתי, אני אתן לפלוני. אז זה חל. אבל בכל זאת זה מחלוקת בגמרא. זאת אומרת, יש דעה שהנדר השני לא חל. כי זה נקרא שהוא נשבע על מה שכבר נשבע. נשבע ועומד או מושבע ועומד מהר סיני. כלומר, אם אני נודר ללמוד את זה, זה לא חל. מסביר הרב קוק, בסוף, הרב ציודה מביא בשמו, בסוף אחד מהספרים, אני מושבע מהר סיני ללמוד את זה. כי אם אני נדרתי ללמוד את זה, סימן שיש לי חשק ללמוד את זה. אז אני מושבע מהר סיני ללמוד את זה. אז הנדר לא חל. ממילא אני חייב מהר סיני. לכן, אין אדם לומד תורה, אלא במה שליבו חפץ. קושיה. אם אדם לומד מה שליבו חפץ, אז לא נלמד גמרא הרבה, ולא נלמד בעיון. אין לי בלי חפץ. אני אלמד כל היום חומש רש"י. לא. אתה צריך לדאוג שלבך יהיה חפץ. איך? לאט, בהדרגה. שיהיה לבך חפץ. אדם צריך להתרתן אישה, קידושין פרק ב', עד שירנה, היא מוצאת חן בעיניו. התחתנתי ו... היא כבר לא מוצאת חן בעיניי. אז מה אתה שואל? אז להתגרש. תגיד, אתה לא נורמלי? תדאג שתמצא חן בעיניך. איך? איך, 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 איך. תשבור את הראש. ושתתאהב בה. וגמרנו. לכן, אותו דבר הלימוד. תדאג שלאט לאט לבך יהיה חפץ. לכן, ודאי שלימוד בעיון זה יותר מלימוד בבקיאות. אבל מי שליבו חפץ בקיאות, בזה הוא מושבע ועומד מהר סיני. ואנשים שלומדים יף יומי, הם לא היו לומדים בעיון. היו נרדמים בשיעור, אחרי חצי דקה. וזה, הם לא נרדמים. ולומדים, ושמחים, ומרגישים, שמספיקים. זה דבר גדול, ועצום הדבר הזה. לא אמרנו שאדם חייב, אפשר גם שניהם. אדם לומד כל היום בעיון, כי הוא תלמיד ישיבה, ושעה הוא לומד אב יומי. שעה הוא בעל הבית. לומד אף יומי. אפילו הבאתי גמרות שם, הרימה לשיש, גמרות דירשו, לדוגמה, וזה, אני לא מקבל אחוזים, סתם הבאתי. ואפשר, למה לא? גם יהיה לו עוד אף יומי, חשק לראות הרבה דברים. דומה לאדם שנוסע ברכבת, פריז, מוסקבה, 3 ימים. פעם זה היה 3 ימים, עכשיו זה יותר מהר. והוא מסתכל על הנוף דרך החלון, ונופות, נופים מרהיבים,
מתחלפים, והוא מוקסם, והוא לא מצליח להירדם ושום דבר. אותו דבר, אדם לומד, גמרא בעיון, הוא רואה נופים שמתחלפים, והשור נגח את הפרה, אחר כך הפרה מתנקמת, נוגחת את השור, ואחר כך זה כבר תרנגול, ואחר כך איפה הכסף שלי, ואחר כך, או, נרות שבת, זה קדוש, זה מתחלף, מתחלף, הנוף, כזה במהירות, עצומה, רואה מיליונים של נופים. גם אם בסוף, הוא לא זוכר, כשהגיע למוסקבה, כל הנופים. אבל הנופים הטביעו בו רושם אסתטי, הנאתי, ראייתי. פה הטביע בו רושם של קדושה, של טהרה וכו'. אפשר לקבל גמרא, ברכות. אז, זה עניין אישי. יש גם אנשים אומרים, אפשר ללמוד עם גמרות של הרב שטיינזלץ, למה לא ללמוד גמרות ברושם שטיינזל? אבל זה קל מדי. אז מה אם זה קל מדי? תלמד קל מדי, יותר טוב ללמוד קל מדי מאשר לא ללמוד בכלל. וגם עם הפירוש של הרב שטיינזלץ, או של הרב שוטנשטיין, או של שוטנשטיין, זה עדיין קשה, לא ללמוד. גם אחר כך זה קשה. אבל גם אם זה קל, אז מה אם זה קל? לא חייבים להקשות כמו הסיפור על החידה. שואל חברו חידה, זה אדום, תלוי לעץ עם שרשרת זהב, וזה שער התקווה. לא יודע. סרדין. אבל סרדין לא אדום. אין חוק שאוסר לצבוע סרדין באדום. אבל הוא לא תלוי בשרשרת זהב. אין חוק אוסר לתלות סרדין בשרשרת זהב. אבל הוא לא שער התקווה. זה אני יודע. אבל אחרת היה קל מדי לנחש. אז אין צורך לעשות בכוונה קשה. אמר רבי זרע, איגרא דפירקא ריהתא, רש"י, עיקר קיבול שכר הבריות הרצים לשמוע דרשה מפי חכם, זה נקרא פירקא, היא שכר המרוצה. הוא רץ, מתאמץ, שהרי רובם אינם מבינים. מה זה אינם מבינים? ודאי מבינים את השיעור. רגע, אינם מבינים להעמיד גרסה. לזכור את הפשט ולומר שמוע הפשט מפי רבן לאחר זמן שיקבלו שכר לימוד. הוא לא יכול לקבל שכר לימוד, כי אחרי זמן מה הוא שכח. אדם הוא לומד דף יומי, אחרי שבוע מה היה בדף היומי? או, דברים נפלאים, כן, מה? או, לא רק אחרי שבוע, גם אחרי יום. גם בסוף השיעור, הוא כבר לא זוכר התחלת השיעור. אז הוא לא יכול לקבל שכר לימוד. כי לימוד זה ללמוד ושזה יישאר ושיזכור לאחר זמן מה. אבל הוא מקבל שכר מרוצה. הלאה, איגרא דפירקא ריהתא, איגרא דקלא דוחקא, שבת, רש"י שלפני הרגל, שהכל נאספים לשמוע הלכות הרגל. אותו דבר, שומע הלכות הרגל, דוחקא, כי הוא לא זוכר, כן זוכר, רש"י לא מנמק למה. איגרא דשמטתא סברה, רש"י, שהוא יגע וטורח ומחשב להבין טעמו של דבר. מתאמץ, שובר את הראש להבין את הסברה. זה
איגרא דשמעתא. לימוד אמיתי שלם זה לדעת את הסברה. כמה סברה? לפי יכולתו של האדם. אדם לומד סברות, לומד, לומד, בשלב מסוים כבר או, הכל מתערפל לו בראש, עצור. פעם הבאה, סיפרתי, אמרה לי גננת, סיפור תורה בגן, איך ללמד? אמרתי בעיון. היא אמרה, מה זה בעיון? עד גבול היכולת השכלית של הילדים. היא אמרה, נכון. ילד שאל אותי, למה סדום אברהם התווכח, וכדת יצחק הוא לא התווכח? אמרתי, נכון. ומה ענית לו? שתהיה גדול תבין. אמרתי לו, אם הוא שואל, סימן שהוא מסוגל להבין את התשובה. ואם אני לא יודעת מה התשובה, תשליחי חזרה את השאלה לילדים, ותקווה שאחד ימצא. ואם לא מוצאים, תגידי, ילדים, אני אוהבת שאלות כאלה. תשאלו בבית את ההורים, ותחזרו, כי זו שאלה מאוד יפה. ועד אז, תשאלי. אז אני שואלת אותך מה התשובה. או, אני אוהב שאלות כאלה. אני רוצה שתחשבי עד מחר. בסדר. אז גם הילד הקטן צריך שילמד בעיון. עד גבול היכולת שלו. אדם קונה אוטו, הוא קונה בעיון. זה עם המעלות כאלה, עם המעלות כאלה. אדם מצביע, הוא מצביע בעיון. עד שהכל מאורפל. פה זה כבר מאורפל מראש. אבל הוא מצביע בעיון. אדם לומד מתמטיקה בעיון. אפשר ללמוד בבקיאות. 1 וחיים פלוס 1, 2, 1 פלוס 2, 3, 1 פלוס 3, 4, ככה בבקיאות, עד מיליון. אבל אפשר גם בעיון, להבין כללים של חשבון. אז ודאי, הלימוד בעיון הוא מעל הלימוד בבקיאות. לכן תמיד אומרים, הרב הגדול, חוב, חריף ובקיא. ולא אומרים בוך, בקיא. וחריף. קודם חריף, אחר כך בקי. קושיה. כתוב, רב יוסף היה סיני. ורבה עוקר הרים. עוקר הרים זה חריף בפלפולו. סיני יודע הכל. וכתוב שם, סיני עדיף. מעוקר הרים, שכולם זקוקים למראה חיטיה. כל אחד זקוק לבעל החיטה. אחד עושה עוגה כזאת, עוגה כזאת. תשובה, אם כן לפי זה, עדיף להיות כמו רבה סיני, ולא חריף כמו רב יוסף. בוודאי, אם ככה הגמרא אומרת. ולכן, אם אני תופס פה תלמיד בישיבה שהוא חריף יותר מרב יוסף שהוא סיני, יזרק מהישיבה. אל תהיה יותר חריף מרב יוסף. אסור. בסדר? וכולם מחמירים מאוד לא להיות... מה אתה מדבר רב יוסף ורבא, מה זה לא? זה לא העולמות שלנו. הבקיאות של רב יוסף, הסיני של רב יוסף, זה פי מיליון חריף מהחריפות שלנו. זה לא אנחנו. אלא, אפשר, יש דרך אחרת של שילוב. אפשר לקבל אורות הקודש כערך א'. אפשר אותה סוגיה, קודם לומדים אותה בבקיאות, אחר כך בקיאות חריפה, אחר כך חריפות, בקיאית,
אחר כך חריפות, חריפית, הנה, קיבלת. אז מה כתוב פה? רק איזה דף זה. זה פרק שנקרא, הנה מצאתי. עמוד עין ג' חמישה דרכי לימוד. חשבנו שתיים, חמש. לחמישה חלקים מוכח עסק הלימוד להתחלק. מוכח. שיטה, ראייתה, גרסה, לימוד, עיון. שיטה. שיטה זה לא מלשון סיסטמה, זה מלשון לשוט. העם שטום ללקט מן. שיטה היא שיטה מחשבית, בלא הגבלה, בלא ערך קצוב, הכל לפי גודל הרעיון, לפי אומץ השכל, לפי חריפות הבינה, עם זיכוך כוח הדמיון ועומק הרגש, והיא מקפלת בקרבה עניינים לאין חקר, דנה עליהם בסקירה מהירה, לא יאומן כי יסופר, מעלה פנינים מזירות מקרקעית, קרקעות, ימים מגלה אוצרות חושר, ומתמוניהם מסתרים. טיול רומנטי. טיול רומנטי, מטיילים, איך כתוב דמים בהסכמות, טיילתי בין ביטרי דבריו של ידידי הגאון, וכו' וכו' וכו'. מי שמבקש ממני הסכמה, אני כותב ידידי הגאון, כי בזה אני רומז שאם ידידי הוא גאון, אז גם אני גאון. פטנט כדי להתגאות בלי שישימו לי. טוב, בקיצור, אז אם כן, זה טיול רומנטי, פוגש עניינים, עובר. יש מה שנקרא בגינון, אולי יש חבר'ה עוסקים בגינון כדי להתפרנס, יש גינון צרפתי, גינון אנגלי. גינון צרפתי מסודר, כמו הרומאים, כמו ארמון ורסאי, ריבועים, סימטרי, חצי ריבוע, רבע ריבוע, טק טק טק, הכל הכל מסודר. גן אנגלי. פה יש שיח, פה יש פרחים, ופה יש מעיין. זה מלא הפתעות. זה על פי הסגנון האנגלוסקסי, גרמני, רומנטי. מלא הפתעות. אז זה, הרמב״ם זה גינון צרפתי. טק, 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 טק. הגמרא זה גינון אנגלי. מטיילים מנושא לנושא, וכו' וכו'. ושוכחים איפה היו, ולא משנה. אז זה שיטה. אחר כך, ריהתה. הוא מין גרסה במרוצה גדולה, ברפרוף על העניינים, כמה שאפשר לקלוט, רק שהרבה עניינים יעברו דרך הפה והמחשבה, ולפעמים מדלגים איזה תיבות ועניינים, וקולטים אותם דרך המחשבה, מאשרים בזה את הידיעה באושר כמותי, ומעודדים את חיי הרוח, וחפץ של גדלות ורוחב התפשטות. זה מתקרב ללימוד בבקיאות שלנו. גרסה, היא כבר מוגבלת, לדעת את הפשוט, בלא עיון ובירור, מכל מקום, הרצאת העניין בא בהגבלה. מוגבל, נושא, נושא, ובמהירות האפשרית. הלימוד הולך במתינות, ומלבן את העניין בגבלתו המקומית יפה. למשל, יש תוספות שמברך פה, ויש תוספות שמסייע לעניין אחר. זה לא. רק פה. ועיון, הוא כבר מתפשט, הוא יחד עם העמקתו המקומית, בהרחבה, מעניין לעניין, מקושר הוא עם הגבלתו, הוא מרוחס עם יתר הענפים ברכיסה פנימית. יש לכל אחד, אלה סעיפים וענפים מרובים. אמרנו חמישה, אבל כל אחד מהחמישה הוא עוד מתפצל, מתפצל, מתפצל. אז אפשר, אותה סוגיה, ככה, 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 ככה. ודוגמת חמשת הדרכים שבתורה,
יש כמותם בעבודה. עבודת השם. תיקון מידות, דבקות אלוקית, בהדרכה. הדרך את האדם איך לפלס דרכו בחיים ובתפילה. והחיים הרוחניים בכללותם מתפשטים על פי חלוקה מוטבעת זו. וגם החיים המעשיים אינם בערך זה מסומנים. חמישה חומשי תורה. כל חומש זה ככה. חומש הראשון זה שיטה, השני ראייתה. חמישה חומשי תורה. חמישה ספרי תהילים. חמישה בורחי נפשי. חמישה חלקי הנשמה, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. וחמשת הפרצופים הסודיים של חכמי הרזים. וחמשת העולמות, הנה מולים בחוברת עם הדרכה זו הלימודית ומעשית. ולכן, זה לא סותר. קודם שיטה, אחר כך, ראייתה, גרסה, לימוד, עיון, אפשר. אדם שואל אז בכמה? שיטת מסכת, שיטת פרק, שיטת דף, שיטת עניין, זה חשבון אישי. אם כן, דבר גדול, עשה רבי מאיר שפירא מלובלין, שתיקן את הדף היומי, ובזה יכניס לימוד תורה עצום לעם ישראל. ואי אפשר לתאר את הזכות הזאת. ואמרנו, לא מי שלומד בישיבה, יכול ללמוד גם דף יומי, אם ליבו חפץ, הוא לא חייב, אבל הוא מותר. כן. ואם אין נפקא מינה בעניין של רבא ורבי יוסף, למה הגמרא הביאה את זה? ודאי שיש נפקא מינה. אבל כי אנחנו, זה לא אומר שאנחנו בדרגתם. בשיחות הרב ציודה, הלכות תלמוד תורה, הוא מסביר את זה. שכחתי איפה, אבל אפשר למצוא בקלות. שסיני הכוונה דבקות פנימית עליונה בדברים כנתינתם מסיני. כלומר, כל מה שלומדים, זה לא חוכמה של חכמים גדולים וכו' וכו'. זה דברים מסיני, זה דברים עליונים נשגבים מריבונו של עולם. זה הכוונה, הוא מסביר, סיני. וזה מדרגה גבוהה. נכון. עכשיו, אתה שואל מהי נפקא מינה? לא כל מה שכתוב יש נפקא מינה. יש ידיעות שיש להן ערך גם אם אין נפקא מינה. זה הר"ן בקידושין. נפקא מינה לקידושין. הרי את מקודשת, תני. אם רב יוסף, אתה רואה יש נפקא מינה. אבל לא כל דבר יש נפקא מינה. אלא זו ידיעה. בתורה יש שני חלקים. חלק אחד, הדרכה מעשית, וחלק שני, או ראשון, לא משנה, הדרכה מחשבית, אמונית, רגשית, עליונה. אף על פי שזה לא נפקא מינה למעשה. אלא התורה מדריכה אותנו איך להבין דברים. אז אני צריך להבין, יש צד כזה עוקר הרים, יש צד כזה סיני, מה יותר חשוב? אבל בשביל שזה לא נפקא מינה לנו. טוב, כן, יש עוד סיפור. הסיפור עם הגננת, למה הרב לא אמר לגננת פשוט שתגיד לילדים שלי לא יודע? לא יודע. ילד קטן, הוא לא תמיד מסוגל לקלוט שהגננת לא יודעת. יום נתתי פה שיעור בחדר הקטן, תלמידי כיתה א'. שאלו שאלות, מתי יבוא המשיח? אמרתי, לא יודעים. רבנים זה בשביל הדעת. מקבלים משכורת, אוכלים כספי המדינה בשביל הדעת. והם לא יודעים. אמרתי, הם יודעים דברים
שתדעו כל מה שהם יודעים, יהיה בסדר. אז הוא לא מבין, איך יכול להיות, הוא לא יודע. הוא מסתכל עליו, יודע את הכל. גם ילד קטן מסתכל על ההורים שהם אלוהים. הוא לא יודע, הוא לא ראה ריבונו של עולם. אבא ואמא זה אלוהים. וגם הגננת זה אלוהים. זה יצור מושלם. ולכן, אם האבא או הגננת היא עושה עוול לילד, כל עולמו חרב. כאילו אלוהים רשע. כשהוא גדל, הוא כבר מבין דברים, הוא מבין שההורים שלו הם לא מלאכים. כואב לו הלב, אבל הוא לא טיפש. אז הוא מצליח לבנות את עצמו. מתוך הביקורת. אבל הקטן הוא לא יכול. פעם היה כנס מחנכים באמריקה. שבת. במלון. היה מיוחד. שולחנות גובה 2 מטר. כיסאות 1.5 מטר. אכלו בקערות ענקיות של כביסה עם מצקות. כלומר, זה העולם של הילד. אנחנו לא תופסים את זה. פעם אמרתי לאמא שלי, אני זוכר שהייתי ילד קטן, היה במטבח כיסא שהיה גבוה 2 מטר. לא נכון, הוא היה גבוה 0.5 מטר, רק אני הייתי למטה. אבל לא יודע מה זה, בעיניי, אני זוכר, ענק, ענק. ענק במובן הפיזי וענק במובן הרוחני. אז זה אסור להורים ולמחנכים לעשות טעויות. עולמם של הילדים נשבר. הם לא מצליחים לחלקל את זה. ומה נעשה אם אנחנו לא מלאכי השרת, אנחנו עושים טעות? צריך לתקן. אתה חוזר הביתה, הילד מעצבן, אבא, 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 די בבקשה, אמרן! לוקחים אותו, אומרים, כעסתי עליך. כן. חשבת שאני לא אוהב אותך. כן. חשבת שאני כבר לא רוצה אותך. כן. לא נכון. אני אוהב אותך. רק בעבודה עשו לי צרות, אז הייתי כעוס וזה הכל. אני אוהב אותך. צריך לתקן. זה מובא בספר אורות פרק ז' בהתחלה, ביטול תורה. ביטול התורה שהוא ראוי. אז אם אדם הוא ראוי ללמוד בעיון, הוא לא יכול ללמוד בבקיאות כל היום וכל הלילה. אבל אם הוא לומד שעה, אז זה בסדר. זה לא הורס את העיקר. הוא לא מבטל מדרגתו העיונית, אלא שעה. שעה, ממילא מתפללים שעה. זה לא נקרא ביטול תורה. ועושים חסד שעה, זה לא נקרא ביטול תורה. לא בגלל זה הוא מבטל מדרגתו, אלא שעה הוא מעביר לזה. ובסוף, הכל מצטרף. טוב, עד כאן.